כי האהבה האמיתית מתגלה רק במקום של הסבל. איך יודעים אם אתה אוהב משהו באמת? אם אתה מוכן לסבול למענו. אז כשאתה סובל ואתה אוהב את המציאות, זה סימן שאתה באמת אוהב אותה. כי אם טוב לך, בסדר, הוא לא יודע אם כמה הוא אוהב את המציאות, אבל אם הוא סובל, אז הוא באמת אוהב, הוא אוהב את המציאות, זה כנראה שהוא באמת אוהב את המציאות. והאהבה הזאת מתגלית רק כשאתה סובל. ואת האהבה מתגלית לא תנאי? וגם על זה אני מניח שיש פרק בספר. ש... וואי וואי וואי. גם על זה יש. אני הבנתי את זה, אני רוצה להגיע לזה. אתה תגיע, אתה תגיע. אמרו לך, אני לא תלויים. הלאה.